היי חבר'ה, שוב עודד שובל, חברת אלבריה, ושוב אני רוצה מאוד מאוד לשכנע אתכם להצטרף וללמוד כיצד עובד מה שאנחנו מכנים היום רזיאל, ובכוונה נתנו לזה שם קוד. אתם תראו למעשה דברים מדהימים שקורים על הגרפים, זה נראה לא אמיתי. זה דוגמה לטרייד נוסף שנשלח לתלמידים שלנו בזמן אמת, איך מהלך טס למעלה, ולמרות הודעות ואירועים כלכליים, נוגע באיזה נקודה אלומה ומתהפך. אני אלמד אתכם איך להיכנס, מתי להיכנס, איך לנהל את הטרייד ומה יעד הרווח שלו. בצורה מאוד מאוד יפה. בנוסף תקבלו גם חוברת, ספר, אליכם בדואר רשום, ובמהלך הסדנה אתם תקבלו לא מעט כיתה וידאו והסברים כיצד לעבוד עם זה. יש פה דבר מדהים, שלמרות כל הלימודים שלנו וכל מיני כלים ואסטרטגיות ונרות וגלהליות ותבניות הרמוניות, פשוט גרף ערום שמכבד בצורה מדהימה נקודות מדויקות, זה כן קשור לתורת הגלים, אבל לא צריך להבין כאן את תורת הגלים. אתם פשוט תהפכו את זה לדרך חיים. אני אראה לכם דברים על הגרפים שיפילו לכם את הלסת, פשוט ככה. אתם יכולים לראות גרף טס למעלה, נוגע בנקודה אלומה, וזה נקודה שהיא ממש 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 הרסנית, היא מספקת יעדי רווח והמחיר כמעט לעולם לא חוזר לשם יותר. זהו, גמר, כפות. אני אראה לכם איך לקחת את הטריידים האלה, ואתם יכולים פשוט לסחור רק על בסיס מה שאני אלמד אתכם, בלי כלים טכניים, בלי שום דבר. לא צריך יותר מדי הבנה, לא צריך להיכנס לכל מיני תסבוכות טכניות וכדומה, מתאים גם למדדים, לשוק ההון, וכמובן שלמתח. בואו תצרפו לסדנה הזאת, חבר'ה, יש עליה חומר כאן, אצלנו, אתם יכולים להיכנס לסדנה, לקבל עליה פרטים, להירשם. אסור לכם להחמיץ את זה, אם השקעתם כל כך הרבה זמן בלימודים, ומן הסתם הרבה מפסידים, אני אראה לכם דבר פשוט, פשוט מדהים. זה לא קלישה, זה לא איזה גימיק פרסומי, זה משהו אמיתי. אני לא אקור לכם משהו אם אני לא מאמין בו. ואני לא רק שמאמין בו, אני עובד איתו, אני מלמד אותו, והרבה מהתלמידים שלנו חשופים אליו, וגם אתם צריכים להכיר אותו. בואו תצרפו לסדנה הזאת, זה הדבר הכי טוב שקרה לכם בשוק ההון, תעשו עוד צעד אחד קדימה, לימוד אישי, אחד על אחד, כולל כל החומרים שתקבלו אותם גם באימייל וגם אליכם הביתה בדואר רשום. אז אנחנו ממתינים לכם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ כאן, לקרוא את המידע שעל הסדנה ולהירשם, אחד על אחד, אני אלמד אתכם כיצד לעשות את זה. תודה רבה לכם, אנחנו מחכים לכם כאן, ביי ביי.